כבוד הרב אמנון יצחק שליטה, שמאי אומר, אמור מעט ועשה הרבה. אני כותבת לך מכתב זה כשכולי נרגשת ואין בי להשיב לך כגמולך. ואין די בפי להודות ולהלל אותך על אשר חוללת בביתנו. אמרת לנו מעט ועשית כל כך הרבה, אפילו מבלי לדעת. היום, בדיוק לפני שנתיים וחודשיים, כשבעלי עמד על ערש דווי ממש, והיינו בטוחים כולנו, בני ביתנו, הקרובים והרחוקים יחדיו, כי תיקונו של בעלי נגמר בעולם זה, יושבים על המשבר וממענים לקבל את אשר נגזר עלינו משמיים, מחפשים אצל כל הדוקטורים, הפרופסורים, הספרים, את התרופה אשר תפדה את בעלי ממוות, ובדרך שאינה מקרה, הגעתי לכבוד הרב, אשר הציע את התרופה היחידה לנשמתו המתייסרת של בעלי. בשתי משפטים פשוטים וחדים כל כך אמרת, אם אתה רוצה לחיות, תקבל על עצמך תשובה, קלה כבחמורה, אתה, אשתך ובני ביתך. אני זוכרת את בעלי העמום שאמר לך, אבל אני חילוני גמור, תן לי רק משהו קטן לקבל, אני לא יכול הכל בבת אחת, וענית לו מבלי לחשוב. אתה בא אליי בדקה ה-99 ומבקש רק משהו קטן? והנה, כמעט שנתיים אחרי, אנחנו בתשובה מלאה, שלא לדבר על אלפי הניסים שנעשו מחסדי הבורא במהלך התקופה. היום בעלי קיבל את התשובה הסופית, שלא יזדקק עוד לטיפולים, שהוא נקי מהמחלה, ושיוכל לצאת לדרך. אתה הראשון שיודע, הרגשנו חובתנו לבשר לך על כך. החולה ביצע את הצילומים הבאים, CT סקן אגן, CT סקן חזה, CT סקן בטן, והתוצאה, מעקב לחולה לאחר אלעל, וכריתה של עונה שמאלית של הכבד, השוואה נעשתה עם בדיקה קודמת, מ-23/8/2004, אין עדות רנטגנית למחלה פעילה. וכולם ביחד. אני שמח להזמין את ניסים התותח לבמה. ערב טוב. בשם השם נעשה ונצליח, ואנחנו ברחב הבאים ברגע. והוא ברחב. לא אמות כי יחיה, ואספר מעשיה. יסור יסרה נהיה, ולמוות לא נתנה לי. פתחו לי שערי צדק, אבוא פעם הודיה. אני לא רוצה לגזול הרבה זמן, כבוד הרב, אז תחיות כפיים תשאירו, אני לא רוצה את זה. היה צדיק בדורות הראשונים של עם ישראל, קראו לו נוח. כל פעם שאני מגיע לפרשה הזאת, תגידו מה שתגידו. הוא היה צדיק בדורו. הוא קיבל מהקדוש ברוך הוא משימה
לבנות תיבה. למה? הוא רצה להחריב את העולם שלו. כי היו הרבה חוטאים, לצערנו. הוא נתן לו לבנות תיבה במשך 120 שנה. מי בונה תיבה ב-120 שנה? צוללת בונים בחודשיים. למה? הוא נתן לו סיכוי להחזיר אנשים בתשובה. הצדיק הזה בדורו, אפילו לא אחד הצליח לתת תשובה. יש לנו בדור שלנו צדיק, כבוד הרב אמנון יצחק. תנצלו את הדור הזה, הצדיק הזה, ב-25 שנה, לא ב-20 שנה, החזיר קרוב למיליון וחצי חוזרים בתשובה. לא, תתפללו שהוא יקבל עוד 120 שנה בחיים האלה, הוא מחזיר את כל העולם לתשובה. כל העולם. זה הבטחה. עוד משפחת. משפט אחד קטן, אני גם מתרגש קצת ממני, בבוקר, משפט קצר. שלושה שותפים באדם, תמיד כבוד הרב אומר את זה. האמא, האבא והקדוש ברוך הוא. אני נולדתי פעם שנייה. שלושה שותפים בניסים. כבוד הרב שנתן לי את הרוח לחזור בתשובה מלאה, מלאה. אשתי שתבדל לחיים ארוכים. פיזיות נתן לי את הבשר, טיפלה בי בנאמנות. והקדוש ברוך הוא הפזיר לי את הנשמה. אני לא אתאר לכם מה היה לי. אני לא רוצה לתאר, לא רוצה להזיק שחיה לא תקבל את המחלה או לא יודע. אבל כל מה שכבוד הרב אמר לי, הלכתי לדבר שלו. כשהוא הרג דבר קטן אחד, כשהוא אמר, קלה כחבורה, אמרתי יופי. אמרתי, אשתי הייתי פושטש. יש לי קלה. אז חצי דרך אמרתי, את נשואה לי קלה. הוא אומר, אני לא בור ועם הארץ. עד כדי כך אתה רחוב. היום אני קרוב, קרוב מאוד לאבא. תתקרבו כמה שאתם יכולים, כמה שאתם יכולים. אני מודה לכבוד הרב אמנון יצחק, מכל ליבי. תהיה בריא, רק שאלה, מה אתה עושה היום? אני נמצא בישיבה, ברוך השם, כולל פתחי תשובה בגילו, קיבלו אותי באהבה. עד היום האחרון שלי בחיים אני אהיה בישיבה. זה המקום הכי חם בעולם. עמוד אחד בגמרא שווה את כל ה-50 שנה שחייתי. עמוד אחד, אתם לא יודעים מה זה. כל הסרטים שבעולם בעמוד אחד. כדאי לכם. כדאי. בהצלחה, אשריך, אשריך ואשרי חלקך. תודה רבה לכולם. ניסים, התותח.